רגע לפני שאנחנו יוצאים להפסקה, אני רוצה להזמין את הדוברת האחרונה בחלק הראשון שלנו, פרופסור נורית גוברין, שתאמר כמה מילים בנימה אישית על פרויקט בן יהודה. אז כמו שכבר אסף הזכיר בזמן שנורית עולה לבמה, נורית תרמה לנו רשות פרסום לכתבי אביה, ישראל כהן, והיא אחת מרשימה מצומצמת מאוד של שני אנשים בלבד שתרמו לנו רשות פרסום בעודם בחיים. השני יושב פה ונשמע אותו אחרי ההפסקה. אז נורית, בבקשה. טוב, ננסה שוב. היה לי להגיד על כל אחד מהסופרים שהזכירו, אז אני התאפקתי ואני מחזיקה טובה לעצמי שלא אמרתי שום דבר. ושכמעט את כולם הכרתי והיו מבאי ביתנו, או כתבתי עליהם, או התייחסתי כמושין בן ציון, שביליתי איתו את שנות חיי היפות ביותר, כי כתבתי עליו את עבודת הדוקטור שלי, וכולי וכולי. הדברים שלי יהיו במידה רבה ברוח דבריו של אסף, למרות שלא נדברנו, אבל מנקודת מבט אישית, כפי שנאמר בכותרת. משנה לשנה מתברר יותר ויותר התפקיד החשוב והמרכזי שממלא פרויקט בן יהודה, ויותר ויותר מתברר שכבר אי אפשר בלעדיו. משנה לשנה גדל הצורך בו ומתחזק את ההרגשה שהוא ממלא תפקיד חשוב וראשון במעלה בחיי הרוח, בתרבות ובספרות. אין ארוך לחשיבותו לחוקרים, ללומדים, לקוראים ולקהל הרחב המשכיל והמעוניין. כל מרצה וכל מורה יודע היום שמה שאיננו נמצא במרשתת באינטרנט איננו קיים, או כמעט שאיננו קיים, בתודעתם של הלומדים, סטודנטים ותלמידי תיכון כאחד. הולך ופוחת השימוש בספרייה. העיון בספרים והקריאה בהם נעשים יותר ויותר נדירים. מה שיש בכף היד זה מה שיש. אפשר היום לסיים אוניברסיטה במדעי הרוח והחברה מבלי לבקר בספרייה אפילו פעם אחת. אפשר לסיים בלי לפתוח אפילו ספר נייר אחד. הכל נעזרים במה שיש באינטרנט, בוויקיפדיה ובאתרים השונים במחשב, ודרישה של מורה מהדור הישן כמוני לבקר בספרייה, להיעזר בספרים, נתקלת בסירוב מנומק וכתוב, היום כבר לא מקובל. זאת דרישה מיושנת ועוד כיוצא בזה. כמי שמלמדת באוניברסיטת תל אביב ברציפות למעלה מ-50 שנה, וממשיכה ללמד גם היום, אתמול בעצם, ביום מאירי, בחוג לתקשורת, אני נמצאת בקשר קבוע עם הסטודנטים שלי, וחשה את השינויים שחלים משנה לשנה, וממחזור למחזור של סטודנטים. העלאה של אוצרות הרוח, התרבות והספרות למחשב, העתקתם והפיכתם לנגישים לכל אחד, בכל מקום, היא אחת התופעות החשובות והמבורכות שקרו ב-20 השנים האחרונות. 18, חי, 20. לכן אני רואה את פרויקט בן יהודה גם כפרויקט אישי שמותאם לצרכים שלי. הוא מסייע לי בהוראה באוניברסיטה, הוא מאפשר לי לשלוח את תלמידיי לקרוא יצירות ספרות שאזלו מן השוק, לחפש ספרים שאזלו מן השוק, ברח לי כן, בדרך שבה הם רגילים, לחפש את הספרים בדרך שבה הם רגילים במחשב כף היד, בלי לוותר על יצירות אלה. הדרישה הלגיטימית מן העבר לחפש ספרים בספריות בארץ ובעולם, שרק לפני 20-25 שנה זה היה ברור שהתלמידים צריכים ללכת לספריות, לא מציאותית היום, בשום אופן, לפחות בכל הנוגע לתלמידי התואר הראשון. הפרויקט האישי הזה מקל עליי גם בהרצאותיי הרבות בפני קהלים שונים בארץ ובעולם, ולא פחות במחקריי שלי. אם בעבר השקעתי מאמצים רבים בהשגת ספר מסוים של הדורות הקודמים שאזל מן השוק, הרי היום יצירות רבות, כפי שאנחנו יודעים, הן נגישות בלא מאמץ כלל. עדיין לא כולן,
אבל בכל זאת הקלה רבה של ממש. בינתיים, העבודה בפרויקט בן יהודה, מי כמוכם יודעים, מתנהלת על ידי מתנדבים המעתיקים כל פריט מן הנייר אל המחשב. עבודת נמלים, עבודת קודש. יש לקוות שהתוכנות לצילום העתקה תשתכללנה בקרוב ואפשר יהיה לבצע העברה זו מן הנייר אל המחשב בדיוק רב, במהירות וביעילות. צריך לקוות שהתוכנות האלה תוכלנה להתגבר על בעיות שונות שנדמה לי שעד היום לא הצליחו להתגבר עליהם. בראש ובראשונה זה צריך להיות בחינם. זה אחר מכן צריך לדעת להעתיק ניקוד וגם לקרוא נכון טקסטים שנפגמו במרוצת השנים והאותיות אינן די ברורות בהן. ח' ה' ד' ר' ועוד הרבה מאוד. בכל זאת אני רוצה בשלב זה להוסיף הערת ביקורת. לא רק כפרופסור לספרות, אבל גם. בהעתקה של הטקסטים מן העבר חסר לי מאוד ההקשר, כלומר לא תמיד רשום מראה המקום המלא שממנו הועתק הטקסט, שם העיתון, מקומו, אורחו, תאריך עברי ולועזי, מספרי העמודים. ואם ההעתקה היא מספר, לא תמיד רשום שם הספר, המהדורה הראשונה, ההוצאה, השנה והמקום, וכל פרט נוסף שיוסיף להקשר. העתקה של סיפור, שיר, מסע והגות ללא תאריך פרסום ראשון וללא מראה מקום היא פגם גדול לקוראים ולחוקרים. זה לא פרט שכל כך קשה להשלים אותו או לתקן את מה שכבר הועתק. כפי שאתה הזכרת אסף, לפני 5 שנים בכ"ח באדר תשע"ב, ב-22 למרץ 2012, דיברתי בפאנל של פרויקט בן יהודה על חשיבותו של הפרויקט לקוראים, לחוקרים, לקהל הרחב, המשכיל והמעוניין, ואני רוצה לחזור על דבריי שם. הם הוקלטו וניתנו לצפייה ברשת. מידת האקטואליות של דבריי אז לא רק שלא פחתה, אלא התחזקה מאוד. אם אז רק החלו להסתמן המגמות במעבר מן הספר אל הדיגיטציה, הרי כיום המהלך כמעט הושלם בתבוסתו של הספר ובניצחונה של הדיגיטציה. אני אומרת את זה בכאב רב כמי שכתבה ספרים רבים, שאבא שלה כתב ספרים רבים, שאני מוקפת ספרים בביתי ובספרייתי, אבל צריך להודות מה המציאות. לכן יש להוציא מתוק מאז, יש לנצל את הטכנולוגיה כדי להציל את אוצרות העבר ולשלבה מחדש במחזור החיים של התרבות והספרות העברית. זה תפקידו של פרויקט בן יהודה וזה מה שהוא עושה. זה קרה למשל למפעל הדיגיטציה העצום של העיתונות העברית, עיתונות עברית היסטורית שנמצא כיום ברשת, ושוב אין צורך לדפדף בעיתונות הנייר המתפוררת הנדירה והחסרה במלואה בספריות בארץ ובעולם. כך קורה בהעברת אוצרות התרבות והספרות העברית מן העבר באמצעות פרויקט בן יהודה לרשת והעמדתם לרשותו של כל קורא בכל זמן ובכל מקום בעולם וללא תשלום. אני עדיין מקווה שהדיגיטציה לא תדחק לחלוטין את רגליו של הספר המסורתי. הספר צריך להישאר. הספר צריך להמשיך ולהתקיים. הדיגיטציה אינה צריכה לבוא במקומו. מקומה לצידו, כתוספת, כחיזוק, כהקלה, כעזרה משמעותית מן המדרגה הראשונה. פרויקט בן יהודה יכול בין השאר ועושה את זה לתת דחיפה חדשה לחיזוק ההתעניינות והמחקר בספרות העבר, בספרות העברית לדורותיה מראשיתה. זו הספרות למשל שתקופת ההשכלה שכיום אינה נגישה לא רק בגלל קשיי השפה הארכאית אלא משום שהספרים הם נדירים ואינם בהישג ידו של החוקר. זוהי ספרות שהמחקר בחוגים לספרות באוניברסיטאות הזניח וזנח ומן הראוי לחזור אליה בדרך המלך. זאת רק דוגמה אחת מרבות לתרומתו של הפרויקט. ואני רוצה לסיים בנימה אישית נוספת, אישית משפחתית. יחד עם אחותי פרופסור חגית אלפרין, שתי בנות, שתי חוקרות לספרות, שתי פרופסוריות, בנות של סופר. לא, אין הרבה כאלה.
נעננו בשמחה לבקשתה של שני אבנשטיין לכלול את כתביו של אבינו המסאי והמבקר ישראל כהן, כבר ראינו בפרויקט הזה. ראינו בקשה זו כהכרה בפועלו ובתרומתו לספרות ולמחשבת הספרות. ואני אוסיף פה בסוגריים מתוך אלף הערות שלא אמרתי, שיש לו מסע אחת שאמרת שחסרים מגיהים, אז יש לו מסע אחת שנקראת מסכת מגיהים, והוא כמי שהיה עורך הפועל הצעיר במשך 40 שנה, והלך לדפוס בכל יום שני כדי שהעיתון יצא ביום רביעי, ידע להעריך את המגיהים של אז, שהיו תלמידי חכמים אמיתיים, והם אפילו תקנו מדי פעם והצילו סופרים רבים משגיאות. והערה נוספת, דיברת על יעקב שטיינברג, שהכרתי אותו אישי, אז אני לא רוצה לספר את כל הסיפור האישי, כי אחרת לא נצא מפה, אבל באבי היה ידיד שלו, וזה לא היה קל להיות ידיד שלו, הוא היה נזירי ואיש סגור מאוד, והוא כתב את הספר, את הביוגרפיה של יעקב שטיינברג, וקיבל עליה את פרס ביאליק. אני חוזרת הלאה. אם כן, למותר להוסיף שאני רואה את חשיבותה הרבה של כלל יצירתו של אבי ישראל כהן בנושאים הרבים שבהם כתב, ומצטערת מאוד על שאינה מודעת לאלה שעוסקים בנושאים שבהם עסק. בין השאר למשל בחשיבותה של הביוגרפיה, חשיבותה של הביקורת, המאפיינים שלהם, ובדוגמאות של מונוגרפיות של סופרים שהציב כמודלים. הוא למשל כתב ספר על השפעתו של יונג על הספרות העברית, ורבים מהפסיכולוגים היונגיאנים לא יודעים על זה. זה היה כבר לפני שנים רבות. ובהצגתו המקורית של נושאים אנושיים כלליים, למשל התופעה של הסנוב, חוכמת המחיקה, תהילה לספרייה, אם להזכיר שלושה מרבים מאוד. ובעיקר ישראל כהן משמש דוגמה לאיש רוח מעורב, מי שהתרבות והספרות העברית הן במרכז עולמו, אבל בד בבד מגיב על כל המתרחש בעולם היהודי ובחברה הישראלית, ומביע את דעתו ללא מורא. לא פחות הוא מהווה מופת לאיש רוח המשמש מתווך ומקשר בין המפלגה, אז מפאי, מפלגת העבודה, לבין אנשי הרוח בתרבות בחברה הישראלית, ללא קשר לעמדותיהם הפוליטיות. הוא היה אחד הידידים והתומכים הגדולים של אורי צבי גרינברג ואחרים. למותר להוסיף שחסרים לנו היום מתווכים בעלי סמכות רוחנית ואידיאולוגית כמותו. ואין צורך לומר ששמחתי מאוד לבקשתה של שני לכלול גם את כתביי בפרויקט. ולהזכירכם, מאמרי המחקרי הראשון פורסם בשבט תשכ"ז בינואר 67, בדיוק לפני 51 שנים. מאז לצערי הרב נוכחתי לדעת לעתים קרובות שחוקרים העוסקים בנושאים שעליהם כתבתי בעבר אינם מזכירים כנדרש את מי שקדם להם, לרבות מחקריי. הם כותבים כאילו הם הראשונים שעסקו בנושא. התעלמות זאת נעשית לעתים מדעת, מה שנקרא מחקר חשבונאי, וזה נורא מעניין, אבל אני לא אדבר על זה כרגע, שאיננו מחקר של ממש, אבל במקרים רבים מאוד שלא מדעת, מבורות, מעצלות, מתוך שלא תרחו להגיע לספרים ולמחקרים בנושאים שהם כותבים עליהם. לכן אני מקווה שכתביי שיקללו בפרויקט בן יהודה יהיו נגישים יותר לקוראים ולחוקרים, ויהיה קשה יותר להתעלם מהם. ואין לי אלא לאחל לשני ולכל צוות המתנדבים המסורים להמשיך ולהתמיד במלאכת קודש זו, לזכות בכל העזרה והסיוע שהם נדרשים לו, להרחיב את הפרויקט ככל האפשר, להביאו לידיעת הרבים שעדיין לא נחשפו אליו. תודה רבה. תודה לפרופסור נורית גוברין על הדברים המחכימים ונאמנים פצעי אוהב. אני מקבל את הביקורת. גם לנו התחיל להיות חסר השנות פרסום ופרטי מקור. כמו ששמעתם, הפרויקט התחיל כשאני רציתי לצטט שירה בעבודה,
התחלתי להקליד, לא ידעתי כלום על ביבליוגרפיה, על ספרנות, על כלום, גם לא על חוק זכויות יוצרים, נהייתי אחר כך מומחה גדול. אז עם הזמן למדנו כללי יסוד של עבודה כזו, וביצירות המאוחרות יותר מהשנים האחרונות אנחנו מקפידים על פרטי מקור, והם יופיעו באתר החדש, יופיעו פרטי המקור ביצירה ככל שהם נמצאים אצלנו, וכפי שאמרת, אנחנו נשלים גם את היצירות שכבר בפרויקט 10 ו-15 שנה עם הזמן, לאט לאט, וגם בזה נשמח לעזרה מהמתנדבים, אנחנו נבנה איזשהו כלי או משהו שיקל על המלאכה הזו, אבל גם זה יתוקן, יבוא על תיקונו. אז תודה שוב לנורית, לאסף.